עזב אותך מהדברים האלה, עזב אותך, מה אתה השתגעת, מה אתה רוצה להיגנב, אחי? אתה רוצה להיגנב? מה, נהיית דתי גנוב? טוב. האמת שהגנוב זה מי שלא דתי, מי שלא עובד השם. למה? כי כתוב אצל יוסף, כי גונוב גונבתי מבית העברים. אותך גנבו, כי בשורשים שלך, כל האבות שלך, כולם היו יראי שמיים. כולם היו עובדי השם. מי התחיל? החילונים או הדתיים? איפה התחלנו? מהר סיני באנו, באנו חילונים? באנו דתיים, באנו יראי שמיים. איך הגיעו מתימן? הגיעו עם פאות, הגיעו עם הקמיס, הגיעו עם הסולחן ערוך ביד, איך הגיעו מעיראק, איך הגיעו מפרס, איך הגיעו ממרוקו. פה בקיבוצים גזרו להם את הפאות, זרקו להם לקיבוץ שומר הצעיר והפכו אותם לגויים. זרקו להם כל סממן יהודי. אז את מי גנבו?